אבל דקה. איך דקה? זה לוקח 200 פרק שנה. של דקה, ואחרי זה עוד דקה ועוד דקה. כי אז אתה לא תוכל לעלות את זה. אהלן, אחי. מלא מצד מצווה. זה יפה מאוד, אבל מצד מצווה. לא בצדדים, כי צריכים לעבוד על מצד מצווה. בזכות זה יבואו הרבה אנשים. כל התיירים. אני מחייך כל הזמן. אני שמח תמיד. מה קורה עם השולחן? מה קורה עם השולחן? כמה הזמן? 13 דקות ו40. ביי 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 ביי.